Audio Jungle. Audio Jungle. לפעמים ילדים ומבוגרים מאובחנים כהפרעות קשב כשאין להם הפרעות קשב. יש הבחנה אחת שהרבה פעמים לא מתייחסים אליה שמאוד נראית דומה. למשל, אנשים אומרים, אני לא מרוכז, אני לא מצליח להתרכז בעבודה. זה לא היה לי תמיד, זה הופיע לי בגיל מסוים. וכשאני שם לב, אני בעצם מגלה שמה שמפריע לי להתרכז זה דאגות חוזרות. אני כל הזמן חושב על זה שאולי יקרה ככה ואולי יקרה ככה ואולי יקרה ככה. או שלא נקי ולא מסודר, או ששכחתי ולא עשיתי. אלה לא הפרעות קשב, אלה הפרעות חרדה. המוח, המחשבה, הולכת לתכנים חרדתיים, ובגלל זה אי אפשר להתרכז. הפתרון לכן הוא לא ריטלין, והרבה פעמים ריטלין יכול רק להרע את המצב, כי ריטלין יכול להחמיר חרדה. הפתרון הוא טיפול או תרופתי או טיפול קוגניטיבי התנהגותי, שהוא טיפול יעיל בביסות נכון של מחשבות של חרדה. מלמדים אנשים איך להתייחס יותר נכון למחשבות שלהם, איך לבסט אותם בצורה יותר טובה, להשיח דעתך או דברים אחרים, כדי לאפשר לנו להיות יותר חופשיים מהמחשבות האלה, ולכן פחות עם לחץ, פחות עם מתח ויותר רגועים, לכן גם יותר מרוכזים.